היי, קוראים לי לינוי ואני בונה בארמון, יותר נכון. בוא נפתח. מה יש כאן? וואו, בוא נפתח את זה. יש כאן שטיח, נשים כאן. עציץ, נשים פה. עוד עציץ נשים כאן. ומה זה? וואו, נשים כזה כאן ליד העציצים. ועוד שטיח. הוא ענקי. תראו איזה קורסה מצאתי. אוקיי, את זה האמת נשים כאן כזה, את זה כאן, את זה נשים כאן. וואי, כמה דברים יש לנו כאן לשים. נו, כי זה ארמון, אז בגלל זה ככה. נשים כזה כאן שידה. או, איזה וילון מגניב. הנה נשים כאן שולחן, וכאן שולחן. באמת את זה נעביר לכאן. טוב, עוד מעט נסיים את הסרטון, אז בינתיים את זה כאן. אז ביי!